בארץ ישראל יום שבת זה כבר לא פסח. בחוץ לארץ זה יום טוב שני של גלויות, וכמובן שהם אסורים באכילת חמץ. לכן השאלה של אורז וקטניות בשבת או חמץ בשבת בדורות הקודמים לא הייתה כל כך מצויה, מכיוון שהיישוב בארץ ישראל, תודה רבה, היישוב בארץ ישראל היה קטן מאוד יחסית לשאר מקומות בעולם. ארץ ישראל לצערנו הייתה די שוממה, גרו כמה אלפים בודדים בירושלים, כמה אלפים אולי בצפת כשהיה רעידת האדמה הגדולה, נהרגו כמעט כל היהודים בצפת, כמעט לא נשאר מהם כלום, רק בודדים נשארו בחיים, וכל הקהילה שמה שהייתה מונה כמה אלפים נחרבה. היו קצת יהודים ביפו, פה ושם, היישוב היהודי בארץ ישראל היה מאוד מדולדל. ודרך אגב גם הערבים, לא היו פה הרבה ערבים כמו שהם מתארים את זה, זכות השיבה וכל זה, שקר וכזב. כתוב בפירוש בפסוק, והשימותי אני את הארץ ושממו עליה אויביכם, וזה התקיים שהארץ הייתה והארץ תהיה שממה, כתוב בתורה, כך היה. ובכן, אז בארץ ישראל זה דינים אחרים לגמרי לגבי שבת לעומת חוץ לארץ. עכשיו צריך לדון שאלה שלא מופיעה הרבה בפוסקים, רק לקראת זה שהיישוב בארץ ישראל התחיל להתפתח ולגדול, אז התחילו לדון בזה הפוסקים. זו הייתה שאלה הלכה למעשה לגבי חמץ בשבת הבאה, שזה כבר לא פסח, וכן לגבי בישול אורז וקטניות ביום שישי, ביום שביעי של פסח, על ידי עירובי תבשילין, לבשל לכבוד שבת. אז אנחנו נתחיל לדון בזה לפי הסדר. קודם כל לגבי חמץ, במכירת חמץ שמוכרים אותו לגוי, אז המכירה היא מכירה מוחלטת לגמרי, החמץ שייך לגוי. ומה שאנחנו עושים תמיד שאחרי הפסח חוזרים וקונים את זה מהגוי, כן? חוזרים וקונים מהגוי. לא תמיד קונים את זה מהגוי מיד עם צאת החג, לפעמים זה לוקח כמה ימים, אין זמן, לגוי אין זמן, לרבנים כל שכן שאין זמן, אז זה לוקח שבוע, שבועיים. אני יודע על בדץ אחד שכמה פעמים אני שאלתי אותם, הם פשוט שכחו לחזור ולקנות את זה מהגוי, זה פשוט לא בסדר, כן, לא, צריך להסדיר את העניין הזה איתו. אבל מה, ברור הדבר שאדם שמחר חמץ אחרי הפסח לפני שקנו את זה מהגוי, זה שייך לגוי. אם הוא אוכל מהחמץ הזה אין בזה שום חשש של גזל, שום חשש של גזל מהגוי. למה? מכיוון שככה הסכם עם הגוי, הגוי יודע שקונים את זה ממנו, הוא נותן מקדמה, ככה עושים את המחירה, הוא נותן מקדמה ואומרים לו שאחרי החג מתחשבן איתו כמה צריך הוא להוסיף, 100 מיליון, 200 מיליון, תלוי כמות שהוא קנה את כל החמץ, בתי חרושת שלמים, מיליונים הוא צריך לשלם, הוא נתן בהתחלה מקדמה. ואז אחר כך אחרי החג אז חוזרים וקונים את זה ממנו, קונים את זה ממנו בחזרה, אנחנו קונים ואנחנו משלמים לו על מה ששייך לו, מה שהוא כבר קנה, אנחנו משלמים לו סכום קטן על מה שהוא קנה והוא לא ישתמש, אנחנו חוזרים את זה וקונים את זה ממנו. זאת אומרת שלפני הקנייה כבר הוא יודע הגוי שאנחנו עומדים לקנות את זה ממנו, והוא נותן רשות להשתמש בחמץ ונתחשבן אחר כך, שתהיה ההתחשבנות
של הקנייה החדשה או המחירה הכללית, אז יהיה התחשבנות אחר כך. יש בדצים שכותבים את זה בפירוש בחוזה עם הגוי, שאם אנחנו רוצים להשתמש אחרי הפסח, הרשות בידינו, ונתחשבן אחר כך על מה שלקחנו משלו. אז ככה, זאת אומרת שאין פה שום שאלה של גזל מהגוי. השאלה שיש כאן יותר, זה קודם כל, זה בעיקר שאלה של מוקצה. ביום שביעי של פסח, בוודאי שאסור לאכול חמץ. כשהגיע מוצאי שביעי של פסח, הגיע בין השמשות, ספק יום, ספק לילה, זאת אומרת זה ספק שביעי של פסח, ספק פסח. אז מי שרוצה לאכול חמץ בבין השמשות, אין שום ספק שזה אסור לו. אסור לו מספק דאורייתא, בין השמשות. עכשיו יש לנו כלל בדיני מוקצה, בדרך כלל, תמיד, מוקצה שהיה בבין השמשות, נעשה למוקצה לכל השבת. למשל, אני אתן דוגמה. אדם לקח תאנים וענבים ושם אותם על הגג, שטח אותם על הגג, שהם התייבשו בשמש. סמוך לכניסת השבת הוא בא, הוא בודק אותם, והוא רואה שהם עדיין לא יבשים. יש זמן עד שהם התייבשו. זאת אומרת שזה עדיין חצי יבש, חצי לא, זה לא ראוי למאכל. לא ראוי למאכל בכלל בבין השמשות. אז הוא, כמובן, הוא לא לוקח אותם. והנה יום שבת בצהריים, היה חם מאוד, ויום שבת בצהריים הוא בא, הוא רואה שהם התייבשו לגמרי. הם ראויים לאכילה. הפירות הללו אסור לגוע בהם, אסור לטלטל אותם בשבת. למה? אנחנו אומרים מגוד התקצאי לבין השמשות, התקצאי לכול היומה, זה נעשה למוקצה. או למשל דוגמה אחרת, בן אדם לקח כוס, שם בפנים מטבעות, מטבעות של כסף. עכשיו, המטבעות בשבת הם מוקצה. הכוס גם היא נעשית למוקצה, זה נקרא בסיס לדבר האסור, זה נהיה בסיס לדבר האסור. והנה ביום שבת בא הילד שלו, נתן מכה על הכוס בטעות, הפיל אותה, נשפך כל הכסף מבפנים. עכשיו הכוס היא ריקה, אין בה שום מטבע. הכוס הזאת נחשבת למוקצה בשבת. למה? כיוון שבבין השמשות היא הייתה מוקצה. עכשיו לכאורה אנחנו נוכל לומר כך גם לגבי חמץ. בבין השמשות זה היה מוקצה, אז יהיה מוקצה לכל השבת. אבל אתם מבינים לבד שיש הבדל בין הדוגמאות שנתתי לבין הדוגמה הזאת של חמץ. בדוגמאות שנתתי זה היה כניסת השבת, המוקצה בא מחמת שבת עצמה. שבת עצמה, ההתחלה של השבת התחילה בבין השמשות, כל דבר שהיה מוקצה בהתחלה של בין השמשות, בהתחלה של השבת, הוא נעשה מוקצה לכל השבת. אבל כאן החמץ נעשה למוקצה לא בגלל שבת, אלא בגלל שביעי של פסח. זאת אומרת, הבין השמשות שאסר אותו, זה לא בגלל ההתחלה של שבת, אלא בגלל הסוף של שביעי של פסח. זה מה שנקרא מוקצה מחמת יום שעבר. השאלה היא, האם מוקצה מחמת יום שעבר זה מוקצה או לא? אז חז"ל קבעו סוכה. סוכה למשל, היא נחשבת למוקצה. אסור להשתמש בעצים של הסוכה באמצע חג הסוכות. למה? כי הוא הקצה אותם למצוות סוכה. לא רק הסוכה, גם הנוי של הסוכה, הקישוטים של הסוכה, הם נקראים מוקצה כל ימי החג. עכשיו, מה הדין ביום האחרון, יום טוב האחרון, שזה כבר לא סוכות? אז הגמרא אומרת שזה מוקצה. למה? כי ביום האחרון, ביום הושענא רבה, אם הוא ירצה לאכול סעודה בבין השמשות, הוא חייב בסוכה. זאת אומרת, השימוש של הסוכה בבין השמשות לא יסתיים עדיין. אם הוא ירצה לאכול,
נגיד הוא יתפלל מבעוד יום, והוא רוצה, בעוד יום זה יהיה שאלה אם הוא חייב בסוכה, באמת זה מחלוקת, אם הוא חייב בסוכה, אבל בואו נגיד שהוא התחיל לאכול מבעוד יום, לפני תפילת ערבית של ליל החג, הוא היה אוכל והגיע בין השמשות, הוא חייב להמשיך לאכול בסוכה, נכון? ספק יום ספק לילה, אז הוא חייב לאכול בסוכה. אז אם ככה זה נקרא מוקצה גם ביום השמיני, אז אנחנו רואים פה שבמוקצה מחמת מצווה, אפילו שהמוקצה בא מחמת היום הקודם, גם כן זה אסור. כותבים התוספות שזה דווקא במוקצה מחמת מצווה, אבל כל מוקצה מחמת איסור לא אומרים מוקצה מחמת יום שעבר, דווקא מתחילת היום, כמו שאמרתי דוגמאות על הכוס ועל הפירות בשבת, שזה מחמת השבת עצמה, אבל אם זה מחמת יום שעבר במוקצה מחמת איסור לא אומרים. כך כותבים התוספות, כך כותב הראש, כך כותב הר"ן. כן. עכשיו יש גם כן רמב"ם מפורש ככה, אתם יודעים כתוב בתורה, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, כן? ושור עושה, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. עכשיו אם אדם שחט פרה ביום ראשון, אז את העגל אסור לשחוט עד צאת הכוכבים של יום ראשון, שיתחיל יום שני יהיה מותר. כותב הרמב״ם שאם שחט פרה, שחט בהמה בערב יום טוב, אסור לשחוט את בנה עד למחר. זאת אומרת בליל יום טוב מותר לשחוט את בנה. הרי אין שום ספק פה שאם הוא שחט את הפרה בערב יום טוב, מה הדין בבין השמשות? מותר לשחוט את הבן שלה או לא? ודאי שאסור. למה? ספק דאורייתא, ספק אם זה יום אחד או לא, אולי זה עדיין יום ראשון, נכון? אולי זה עדיין יום של ערב יום טוב. אנחנו רואים שבכל זאת זה היה מוקצה בערב יום טוב, היה אסור לשחוט אותו, בכל זאת ביום טוב סובר הרמב״ם שמותר לשחוט. בזה אנחנו רואים שהרמב״ם סובר שמוקצה מחמת יום שעבר לא אומרים באיסורים, אפילו באיסורי דאורייתא. כאן מדובר באיסור דאורייתא, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, בכל זאת יהיה מותר. אז אם ככה מצד מוקצה יש לנו עכשיו סברה מאוד מאוד חזקה לומר שאין שום חשש מוקצה, לא גזל כמו שאמרתי וגם לא מוקצה, נכון? אז יהיה מותר לפי זה לאכול חמץ ביום שבת. למשל אדם יש לו בבית בייגלה, יש לו עוגות מסוימות שהוא שמר אותם, הוא מכר את החמץ לפי ההלכה, מעיקר הדין תדעו לכם, אין בזה שום ספק, זה חומרה בעלמה, אלה שלא מוכרים חמץ גמור זה חומרה, מעיקר הדין מותר למכור חמץ גמור. אז אם אדם רוצה לאכול חמין בשבת, הוא רוצה קצת ויסקי, הוא אוהב, זה טוב, תדעו לכם שזה בריא לעיכול, או בירה, הוא רוצה לשתות את זה אחרי החמין, זה מוריד לו, זה שומר על העיכול, ככה כותב החידה, שזה בריא לעיכול הדברים האלו. אז אם ככה הוא ביום שבת רוצה ויש לו את זה בארון, הוא מכר את זה לגוי, הוא יכול להוציא ולשתות ויסקי, לשתות בירה, להוציא ביסקוויטים, להוציא בייגלה, יהיה מותר. יש פה עוד נקודה חשובה שצריך להוסיף, אין מוקצה בשל גוי. אני אתן לכם דוגמה, אדם ביום שבת התלכלך לו החולצה, נקרע לו החולצה, אני יודע, הוא לא יכול ללכת עם החולצה, וזה היה שבעה ימים של פסח, כל יום הוא החליף חולצה, עכשיו אין לו מה ללבוש, הוא לא יכול ללכת עם חולצה קרועה, אין לו מה ללבוש, והנה יש לו חבר, יש לו לידו ממש חנות של חולצות, הוא בא אל החבר שלו, כמובן שהחבר שלו לא ידבר איתו לא על כסף, לא שום דבר, הוא יגיד לו אני רוצה, תבין, תפתח את החנות, תן לי חולצה. מה הדין בזה? זה אסור, זה אסור. למה? החולצה הזאת הייתה מיועדת, זה לא חולצה שהוא בא לחלק מתנה לחברים שלו, זה מיועד לסחורה, למכירה, כן? זה מיועד למכירה. אתם ראיתם מישהו שימכור חולצות
והוא ייתן לך להשתמש בחולצה יום אחד, ואחר כך הוא יחזיר את זה לאריזה וימכור את זה, אף אחד לא יקנה את זה, אוי ואבוי. יעשו לו משפט אם הוא ימכור את זה. כן? זאת אומרת, חולצה, אדם קונה חולצה חדשה, היא חולצה חדשה. אז זה היה מיועד למחירה, והוא חס עליה שהיא לא תתקלקל, הוא לא מסכים שישתמשו בה סתם. אז זה נקרא מוקצה, כן? זה מוקצה בגלל שזה מחמת חיסרון כיס, זה נקרא, מחמת חיסרון כיס. או למשל, אדם, יש לחבר שלו, ליד הבית שלו, חנות של כלים. באו לו פתאום בשבת אורחים מכובדים מאוד, חשובים מאוד מאוד, והוא רוצה לקנות כוסות ככה, קריסטל, יקרים, משובחים, שאין להם בעיה של תבילה נגיד. הוא רוצה לקנות אותם, אבל מה, איפה? איפה הוא ישיג עכשיו? הוא אומר לחבר שלו, תפתח את החנות, תן לי להשתמש. הוא לא, סתם ככה הוא לא מסכים, זה עומד למחירה. ולא משתמשים בכלי שעומד למחירה, בפרט כלי כזה, שהוא חס עליו, שאחר כך הוא יתקלקל, הוא לא יוכל למכור אותו, יתלכלך, יתקלקל, ישבר, משהו כזה. אז זה נקרא מוקצה מחמת חסרון כיס, וזה אסור בשבת. לעומת זאת, אם אדם גר במקום סמוך, נגיד, לעיר העתיקה, והתלכלך לו החולצה, הוא גר ברובע היהודי, התלכלך לו החולצה, ויש שם איזה ערבי שהוא מכיר אותו, והוא לא יבקש ממנו כסף בשבת, והוא אומר לערבי, תעשה טובה, תפתח את החנות, תביא לי חולצה. זה מותר. למה? כי אין מוקצה בשל גוי. זה שהגוי יעד את זה למחירה, והוא חס על זה, זה לא נהיה מוקצה מחמת חסרון כיס. יותר מזה, אם יש גוי שהוא סנדלר, אחד יש לו שכן גוי סנדלר, והגוי יום ולילה לא ישבוטו, הוא עובד כל הזמן. והנה הוא רואה שהגוי הזה בליל שבת לוקח רצועות של עור ועושה מזה נעליים. זאת אומרת, בכניסת השבת זה היה חתיכות עור, לא ראוי לשום דבר. והגוי לקח את זה, עשה מזה נעליים משובחות, טובות, יפות. שבת בבוקר, הגוי גמר את זה. והוא אומר, אוי, איזה יופי, לכבוד שבת קודש, אני רוצה נעליים חדשות. עכשיו, הגוי עשה את זה בשביל מי? בשביל גויים, בשביל מחירה לגויים. הוא לא עשה את זה בשביל היהודי. כן? אין בעיה של מלאכת גוי בשביל יהודי, אלא הוא עשה את זה בשביל גויים. אני רוצה לבוא ביום שבת, לקחת את זה ממנו, זה מותר. למה? אין מוקצה בשל גוי. אותו דבר, אם אדם נקרא לו הנעליים, ויש ליד הבית שלו חנות של גויים שמוכר נעליים, ודאי שזה מותר לקנות ממנו. זה לכל הדעות. לקנות מהחנות מותר. ללכת לאומן גוי, שהוא בעצמו עושה את זה, המגן אברהם אוסר. יש בזה מחלוקת, אבל אם אתה לא הולך אליו, אלא הוא מביא לך את זה לבית שלך, גם המגן אברהם יודע שזה אסור. אנחנו רואים פה שמשום מוקצה אף אחד לא חשש. למה? אין מוקצה בשל גוי. אתמול דיברתי קצת בנושא הזה והזכרתי לגבי לחם, פת שאפה הגוי. גוי אפה לחם בשבת. נגיד מקום שאין פת ישראל, אין פת ישראל, ויש שם מאפייה של גויים שאנחנו יודעים שהמאפייה הזה מצוי מאוד מחוץ לארץ, שמנפים את הקמח כמו שצריך, שהכל בסדר, שאין שום בעיה של כשרות, אין תולעים, אין בעיה של כשרות. עכשיו זה מאפייה של גויים שעובדת כל הזמן, ואני ביום שבת רוצה לקיים מצוות עונג שבת. אם היה פת ישראל אז אסור לאכול פת גויים, אבל נגיד אין פת ישראל, אין בכלל, רק פת גויים, וביום שבת הגוי, המאפייה פתוחה, בשביל מי הוא אופה את הלחם? בשביל גויים. אז ממילא אין כאן בעיה של הנאה ממלכת גוי בשבת, כי הוא לא עשה את זה לצורך הישראל. עכשיו הגוי מכיר אותי, הוא יודע שזה שבת אצלי, הוא לא יבקש ממני כסף. אחרי שבת אנחנו כבר נתחשבן, אני אשלם לו. עכשיו נגיד אני רוצה לאכול את הפת, אם אין עירוב אז אני רוצה לאכול את זה שם, או נגיד שיש עירוב אני רוצה לקחת פת חמה ככה טריה מהתנור לבית לאכול בשבת. אז גם בזה יש דיון בפוסקים. למה? כי הפת הזאת, מה היא הייתה בכניסת השבת? הייתה קמח. קמח, אמנם הגמרא דנה
מה מברכים על הקמח? אבל זה דבר מאוד לא מצוי שאנשים אוכלים קמח. עכשיו, אחרי הקמח מה קרה? זה נהיה בצק. אין בן אדם בעולם שיוכל בצק. זה לא מאכל בני אדם. זה נהיה מוקצה. בצק הוא מוקצה. אף על פי כן, מעיקר הדין, בשעת הדחק, מרן השולחן ערוך בסימן שין חפה, מתיר לאכול את הפת הזאת. בשבת. פת שאפה גוי בשבת, גוי לצורך גוי, מרן השולחן ערוך מתיר. אנחנו רואים שאין כאן שום חשש של מוקצה, למה? אין מוקצה בשל גוי. כן? אז לכן לאור הדברים הללו, יהיה מותר לאכול חמץ ביום שבת הבאה עלינו לטובה, פה בארץ ישראל, שזה כבר לא פסח, יהיה מותר לאכול, לשתות כל דבר שמכיל חמץ, ואין בזה שום חשש. כן? עכשיו. בסדר, אבל זה היה שייך לגוי. עד הרגע שאכלת, זה היה שייך לגוי. נכון? אפילו ביום שבת עצמה. עד הרגע שבאת לאכול, זה קניינו המלא של הגוי. זה שייך לגוי. עכשיו, ברגע שאתה רוצה לאכול את זה, זה לא, עכשיו זה לא מוקצה, אין שאתה שייך להגיד מי גודי התקצאי, אז ממילא יהיה מותר. כן. טוב, עכשיו, שאלה השנייה. לבשל אורז וקטניות ביום שישי לכבוד שבת. שוב, השאלה הזאת, פעם היא לא הייתה כל כך מצויה. השאלה הזאת הייתה בארץ ישראל, רק, תראו, אף פעם לא יכול להיות פסח, יום הראשון, ביום שישי. כן? לא בדו פסח. אז ממילא, יום טוב שני של גלויות, של פסח, אף פעם לא חל ביום שישי. כן? זה יהיה או שישי ואז יום טוב שני יוצא שבת, או שבת ויום טוב שני יוצא יום ראשון. לא יכול להיות אחרת. כן? עכשיו, ממילא, לא היה כל כך מצוי דבר כזה שיהיה לבשל ביום טוב לצורך השבת. השאלה הזאת הייתה מצויה רק בארץ ישראל. אבל בכל זאת, היו דברים כן שייכים בחוץ לארץ. למשל, יש מנהג של האשכנזים לא לאכול בפסח פירות מיובשים. ככה האשכנזים נוהגים. תמרים, תהנים, שזיפים מיובשים, צימוקים, כל הדברים האלו, הם לא אוכלים אותם בפסח. אבל ביום טוב שני, האחרון של פסח, נוהגים להקל. זה מנהג. שבעה ימים הם לא אוכלים את זה, בשמיני הם מתירים. הגאון רבי עקיבא איגר דן האם מותר ביום שישי, שזה יום טוב ראשון של שביעי של פסח, לבשל צימוקים ותאנים כאלו, לבשל אותם ביום שישי כדי לאכול אותם בשבת. זה בדיוק השאלה שלנו. כן? הוא דן בזה. והוא מתיר. למה? אנחנו עושים הרי בערב יום טוב, עושים עירובי תבשילים כדי להתיר לנו לבשל. בעירובי תבשילין צריך, יש כלל, צריך שיהיה מותר לאכול את האוכל הזה ביום טוב עצמו. הועיל ומקלה לאורחים. זאת אומרת ככה. כל ההיתר שאנחנו מתירים לבשל ביום טוב לצורך השבת, זה צריך שיהיה א', עירובי תבשילין, וב', שיהיה אפשרות לאכול את זה בשבת. למשל, תארו לכם בן אדם, אשתו ישבה ועבדה כל היום ביום שישי והכינה אוכל לכבוד שבת. והנה שעתיים לפני שבת, פתאום משלחת גדולה של אנשים מכובדים וחשובים הגיעו אליהם הביתה והם אמרו להם, אנחנו רעבים, רוצים לאכול. אז מה הם יעשו? הם יוציאו מהאוכל שבישלו לכבוד שבת ויתנו להם, כן? אפשר, אין שום בעיה. זאת אומרת שיש מצב שהאוכל שבישלו לכבוד שבת, יש מצב שהשתמשו בו ביום שישי, כן? עכשיו פה, בשזיפים וכל הפירות המיובשים, לכאורה, מה הבעיה כאן? שאין מצב, הרי האשכנזים שהם גרו בקהילות שלהם בזמנו,
לא היה מצב, תדעו לכם, זה מצב חדש שהתחיל ב-150 שנים האחרונות בארץ ישראל ובמיוחד בירושלים, שיש תערובת של עדות, זה נוהג ככה וזה נוהג ככה. פעם לא היה דבר כזה. כל קהילה היה לה את המנהגים שלה. מנהגי האשכנזים נהגו אותם כל האשכנזים. אז למשל בעיר של רבי עקיבא איגר, בפוזנה, בפוזנה אף אחד בשביעי של פסח לא אוכל פירות מיובשים, רק בשמיני. אז אם ככה הפירות מיובשים הללו, אם נבשל אותם, הרי אי אפשר לאכול אותם. נגיד שיבואו אורחים, הוא יכול לתת להם מזה? לא, אי אפשר לאכול את זה ביום שביעי של פסח. בכל זאת רבי עקיבא איגר התיר. למה? אומר רבי עקיבא איגר, הרי לחולים מותר לתת פירות מיובשים בפסח, לא רק בשמיני, כל השחג. זה חומרה בעלמה, המנהג הזה הוא חומרה בעלמה, לחולים מותר לתת. אז לכן יכול להיות שיזדמן לו חולה ביום שביעי של פסח, אז זה כן ראוי לאכילה ביום שביעי של פסח, לכן מותר לבשל. כך אומר רבי עקיבא איגר. בא חתנו, החתם סופר, וחלק עליו. אומר החתם סופר, אתה מביא לי דוגמה מחולים? חולים זה דבר לא שכיח. הכוונה של החתם סופר, חולה זה כן דבר שכיח, לצערנו יש הרבה אנשים חולים, אבל חולה שצריך לאכול פירות מיובשים, מבושלים, זה לא שכיח. איפה תמצא? עד שאחד מאלף חולים צריך לאכול דבר כזה, זה לא שכיח. יש בזה ויכוח גדול, חלק מהפוסקים מצדיקים את רבי עקיבא איגר, חלק את החתם סופר. אבל בא אסדי חמד שכבר גר בארץ ישראל ואומר שאורז וקטניות גם החתם סופר יודע שמותר לאשכנזים לבשל. למה? כי ספרדים זה כן שכיח, ברוך השם יש הרבה הרבה ספרדים ולעין הרע, כן ירבו. כן, אמנם זה לא כל כך שכיח שהאשכנזי יזמין את הספרדי לאכול אצלו ביום טוב, כן, אבל יש, ברוך השם, מתקרבים הלבבות יותר, אז ממילא זה שכיח, אומר החתם סופר, אומר השדה חמד, שבזה גם החתם סופר יודע שיהיה מותר, כיוון שיש אפשרות להשתמש באורז וקטניות האלו ביום שישי. אז לכן, אם אדם רוצה להכין חמין ביום שישי, לכבוד שבת, ורוצה לשים, כמובן חס ושלום, חס ושלום, שאף אחד אפילו לא יעלה על דעתו לשים שקית של חיטה, למשל, או גריסים, אני יודע, כל הדברים האלו, זה ודאי אסור, זה חמץ גמור בשביעי של פסח. אני מדבר רק על אורז וקטניות. רוצה לשים בחמין שועית, רוצה לשים אורז וכיוצא בזה, שכל האיסור שלהם זה מצד מנהג, אז בזה יש לנו את הסברה של רבי עקיבא איגר. אמנם יש כמה מפוסקי הדור האחרון שטוענים שרבי עקיבא איגר התיר בפירות מיובשים, שזה מנהג לא כל כך חמור, עובדה שבשמינים מותר, אבל אורז וקטניות, אפילו בארץ ישראל אורז וקטניות זה מנהג יותר חמור, ככה יש כמה פוסקים שאומרים. אבל להלכה אנחנו לא צריכים לחשוש לזה, וזה יהיה מותר. יש בזה מצד שני כמה פוסקים שאומרים גם באורז וקטניות שאפשר להקל. יש בזה עוד כמה שאלות שאני לא נכנסתי להם כל כך, כמו למשל, אתם יודעים, אדם שצם, נגיד אישה מסכנה, יום שביעי של פסח, בלילה היא חלמה חלום היום ונורא, והיא החליטה לצום. כותב הרמה שאם היא מתענה אז אסור לה לבשל, אסור לה לבשל. לפי זה כותב הבן איש חי בנושא שלנו, הבן איש חי מחמיר, הוא אומר למשל, תארו לכם אדם, אישה אכלה בשר, אכלה בשר ביום שביעי של פסח, ארוחת צהריים בשרית, בא בעלה אחרי זה ואומר לה, אני רוצה לאכול היום בלילה, אכלנו מספיק בשר בחג, הלילה אני רוצה תבשלי משהו חלבי. אסור לה. אומר הבן איש חי שאסור לה. למה? מכיוון שהיא עצמה אסור לה לאכול.
הרמ"א כותב שאישה שמתענה אסור לה לבשל, כיוון שהיא בעצמה לא אסורה לאכול. עירובי תבשילין, הרמ"א מדמה את זה למי שלא עשה עירובי תבשילין. כלפי עצמה אין פה שום עירובי תבשילין, לכן אומר הרמ"א שזה אסור. הבן איש חי עושה פה אחד ועוד אחד. אם ככה, אם היא אכלה בשר אז אסור לה לבשל מאכלי חלב שש שעות, ואורז וקטניות גם כן יהיה אסור, כך אומר הבן איש חי. אבל ככה, קודם כל לגבי מה שכותב הרמ"א, רוב הפוסקים חולקים על הרמ"א ואומרים שאישה שמתענה מותר לה לבשל, ככה ההלכה, מותר לה מעיקר הדין לבשל, מותר לה. למה? מכיוון שזה לא דומה למי שלא השאיר בכלל עירוב, שם אין עירוב תבשילין בכלל, פה זה חזה לאחרים, כל שזה ראוי לאחרים מותר. ממילא לפי זה כל שכן באורז וקטניות שיהיה מותר. וגם לפי הרמ"א שאוסר באישה שמתענה, שמה היא מתענה לגמרי, כל האוכל מופקע ממנה. מה שאין כן כשיש מאכל מסוים שהיא לא אוכלת, תארו לכם אישה מסכנה יש לה מחלת סוכר ויאסור לה לאכול מאכל מתוק, אז נגיד שיהיה אסור לה לבשל אוכל מתוק בשביעי של פסח כי היא לא יכולה לאכול את זה? אין הדבר סוף אם ככה להלכה, לכן אנחנו לא צריכים לחוש לזה. עכשיו השאלה האחרונה שנשארה זה שאלה של הכלים. אני אומר לכם מראש, כל מה שאני אומר לכם בשיעור הזה, אז אולי לגבי ויסקי תיקחו ותשתו בשבת או בירה, אין מי אומר לכם מה תעשה ואין מי אומר לכם מה תפעל. אבל להגיד לאישה שתבשל אורז וקטניות, אישה שמחמירה בפסח היא לא אוכלת, בשולחן ערוך שלה כתוב שזה אסור. זה הרגש. תגיד מה, אני אבשל אורז וקטניות בכלים של פסח? עכשיו, גם הכלים אין בזה שום בעיה. למה? הרמ"א כותב שאם יתערב אורז וקטניות בתבשיל, התבשיל לא נאסר. אז כותבים האחרונים שצריך שיהיה לכל הפחות רוב. שיהיה רוב. עכשיו פה מדובר בכלי שבולע, ודאי בכל כלי יש רוב. השאלה אם יש 60 או לא, אבל רוב ודאי יש. אמנם הדין של תערובת זה דיעבד, זה לא שמותר לך תחילה לערבב, אבל פה אני מדבר גם על כלי לא בן יומו. זאת אומרת, מתי אני אשתמש בו פעם הבאה? שנה הבאה. בירושלים הבנויה, אני אשתמש עוד שנה, אני אשתמש בכלי הזה. אז כל כך הרבה זמן עובר, אז אין בזה שום חשש של שימוש בכלי הזה. כן? ובכן, אז אין שום בעיה, לא מצד זה שהבן אדם הזה בעצמו, גם אין מה לחשוש, תגיד, לא, יש חשש, היא שם מבשלת, צריכה לטעום את התבשיל, שמה תבוא לטעום. אנחנו רואים שהפוסקים שאסרו באישה שמתענה, הם לא דנו מצד שמה תבוא לטעום, זה לא חוששים, אדם מתענה, מתענה. כן? הם לא חוששים מצד זה. הם חוששים רק מצד האם זה נחשב כמו שאין עירובי תבשילין. אבל לא חששו מצד שמה תבוא לטעום. אז לכן אין חשש כזה. לא צריך לחשוש יותר מדי. לכן מעיקר הדין, אם האישה תסכים, לא צריך לעשות על זה מחלוקת, אפשר להסתדר עוד יום אחד בלי. אבל אם האישה מסכימה, מותר לה שתעשה בתוך החמין, בתוך הכלים של פסח, אורז, קטניות וכיוצא בזה, רק להיזהר כמובן ביום שביעי של פסח מחמץ גמור, זה ודאי שאין שום היתר, ואז בשבת הבאה יהיה מותר לאכול את החמין הזה, יאכלו ענבים ויסבר. אני מצטער רבותיי, אני רציתי עוד להמשיך, אני מאוד, בכלל התלבטתי אם אני יכול לתת בכלל את השיעור. אבל לא שייך היה לבטל, אבל אני מבקש מכם, תסלחו לי, נסתפק במה שאמרנו עד עכשיו.